ארבע לשונות הגאולה, אז תקשיבו טוב, מה אומר על זה הזוהר הקדוש? זה לא בדיוק לפי סדר, מה שכתוב בתורה. אומר לכן, אמור לבני ישראל, אני השם, והוצאתי אתכם. רבי יהודה אמר, היקרא, איפכהו, הפוך. דכתיב, והוצאתי אתכם מתחת סבלות מצרים בקדמיתה. הוא התחיל במה, והוצאתי אתכם. אולבטר, והצרתי אתכם מעבודתם. אז זה באמת סדר הפוך. הם היו עובדים עבודת פרך, נכון? אז קודם כל הוא הציל אותם מהעבודה. אחר כך הוציא אותם ממצרים. אומר רבי יהודה, אבל אלה ממר, מעיקרה, וראלתי אתכם. כלומר, גאולה. אחר כך, והוצאתי אתכם. אלא עיקרה, דכולה בקדמיתה. דבעה קודשה בריחו לבשרלון, בשבעה דכולה בקדמיתה. רוצה הקודש ברוך הוא לבשר להם, לעם ישראל, את השבח של בורי העולם, מלכת חילה. אמר רבי יוסי, והשבחה דכולה, ולקחתי אתכם לי לעם, והייתי לכם לאלוהים, ואמר ללבטה, אמר לו, באוזים לה, לתלהו שבחה, אלא יציאה, דחשיבו דלף כל מעבדיון לעלמין. זאת אומרת, למה הוא התחיל? מהוצאתי? כיוון שהשבח הגדול ביותר שאפשר להגיד על בורא עולם, זה דווקא והוצאתי. איך למדנו שכל מי שנכנס למצרים, מה עושים לו? מחשפים אותו, ואין לו שום סיכוי שבעולם לצאת ממצרים. תמיד רשום מצרים. ולכן, השבח הגדול של בורא עולם, הוא דווקא במה? והוצאתי אתכם. זה בא רבי יוסי ואומר, והוא זימנה לתלהו שבחה אל היציאה. השבח שלו של בורא עולם, איפה הוא? ביציאה. מעצם זה שהוציא אותנו ממצרים. דחשיבו דלאי פיקון מעבודתם לעלמין. חשבו שלעולם לא יוכלו לצאת מעבודת הפרך שהיו עובדים את המצרים במצרים. ורדאב וחמן תמן. וכל הסרט הזה בביניהו מחשרונו מחשרד אחר השם. הם ידעו וראו שכל מי שהיה במצרים קשור באבותות, באותו קשר דחר השם של אותם המחשפים. קשור בהם, ולא יכול לצאת ממצרים. ולכן, כיוון דלא יחלין לנפקא מבניהו לעלמין, אומרים כך, מה דחביב עליהו? מכל התבשרו בהם. מה חביב מכל? היציאה. ולכן נתבשרו בתחילה על היציאה עצמה ממצרים, שזהו השבח הגדול ביותר לקדוש ברוך הוא. ואיתמה, אף על גב דנפקו, יצאו. הדלמה, איזנון, חילם ותראו להשעה. רגע. אומר הזוהר, מה אתה אומר לי, שזה השבח? מוצאתי? אוקיי. אבל אם בכל זאת, אם יצאו, ובכל זאת יבואו המצרים וירדפו אחריהם, כמו שהיה במציאות, בסופו של דבר. נכון? אז הוא אומר, כתיב, והצלתי אתכם מעבודתם. זאת אומרת, יש פה יציאה ויש הצלה. כלומר שהצלה היא עונה על מה? על הקטע של עבודת הפרך, גם מעבודה. וכי תמה, אי פקול ושזבון, ולא אינון פרוקנה, ואם תגיד, יצאו, ונצלו מעבודה, אבל אין להם גאולה. וגאלתי. לכן, וגאלתי אתכם, בזרוע נטויה. ואיתם עלי קבלם. הוציא אותם. הציל אותם מעבודתם. גאל אותם. ושמה, מורי העולם לא יקבל אותם. הכתיב, ולקחתי אתכם לי לעם. ואיתם כשיקבלם לא יביאם לארץ, לכן כתוב, והבאתי אתכם
אל הארץ אשר נשבעתי לאבותיכם, לאברהם, ליצחק וליעקב.